טונס בר הלוע והלוע ב-DCS בעצם. דבר ראשון, מה שאני צריך שתעשו, שתורידו את הקובץ שצירפתי פה לוידאו, לקובץ משימה. בנוסף תיצרו קובץ ב-C בשם basic.lua, שאיתו נעשה את הדוגמאות של הקוד. אוקיי, אחרי שפתחנו את המשימה, ברדיו נעשה סלאש, אדר F10 ו-run script. בעצם כשנלחץ על זה, כל פעם שנלחץ על זה, זה יטען את המידע של הסקריפט הזה ויריץ אותו. בואו נתחיל. דבר ראשון, הכי בסיסי, משתנים. משתנים עושים, יוצרים ככה. זה משתנה מסוג מספר. נוכל גם לעשות אותו לוקאלי. לוקאלי הוא פשוט בתוך הקובץ עצמו, והוא גם מסתיים בתוך הקובץ. אם נעשה את זה גלובלי, אז קבצים אחרים גם יכירו אותו. יש לנו משתנה מסוג בוליאן. משתנה מסוג סטרינג. ומשתנה סוג טבלה. טבלה זה כמו אובייקט. אם אנחנו רוצים לשאול מערה, עושים שתי קווים. if עושים ככה. זה סוגר את ה-if, ה-end. הנה דוגמה ל-if. עוד דוגמה. אם נרצה לעשות end, פשוט עושים, רושמים end. אם רוצים לעשות אור, פשוט אור. שונה מ... עושים ככה. בואו נראה איך עושים לולאה, הכי פשוט. for i שווה 1. אופס, לפעמים הוא משלים לי. בעצם לולאה תרוץ ארבע פעמים. זה אגב דוגמה, המשך דוגמה של טבלה. אפשר לקרוא על הערך הזה אגב גם ככה. הוא יוציא את המידע הזה. וזה בגדול הלוע. בואו נעבור קצת על פונקציות של DCS מוציא לנו. הפונקציה הכי בסיסית זה log. זה פונקציית log בסיסית שתכניס לנו לקובץ log הזה. פתחתי אותו מראש. נכניס משהו פשוט. ונריץ את הקוד. נוכל לראות על הוורד כמו שרשמנו. אוקיי, שרשור ערכים. שרשור ערכים נעשה בעזרת שתי נקודות. אני אדגים.
הנה שתי הנקודות האלה, בעצם שרשרנו את נאם 1 בערך לנאם 1 הסטרינג. אני רוצה להמשיך לשרשר, נעשה ככה. בואו נדפיס, נראה מה יצא. כמו שרשמנו. פונקציה קצת יותר מורכבת. זה הדפסה, כל המשתמשים. טריגר אקשן, אאוט טקסט, זה ידפיס לכולם. זה מה הוא ידפיס וכמה זמן הוא ישאיר את ההודעה. הוא ישלח את זה. יכול לראות פה, יחסית בקטן, הלו וורד. דוגמה משהו של DCS, ENV, Info, Timer, זה אובייקט או טבלה שמכילה את הפונקציה getTime. אפילו נרשום את זה פה. ניתן לנו את הזמן מתחילת המשימה, בשניות. בבקשה. הוספתי גם לינק לאתר שנקרא Hoggit World. יש בו המון פונקציות של DCS מוציא. בואו ניקח דוגמה לפונקציה, הנה הפונקציה של ההדפסה על הלוג. כחול זה משהו חיה וירוק לא. בואו נשתמש בסינגלטון טריגר, סינגל פלר. בואו נראה, הוא מבקש VX3 אין הוא פלר קולר, זה פה, ואז אימות זה כיוון. פק 3 זה בעצם זה טבלה, הנה אפילו כתוב, שיש לה שלושה ערכים x, y וz. הכנתי את הפונקציה הזאת מראש, אז שאוכל לראות אותה עובדת. הכנתי זה ה-VEC 3 וזה הפונקציה סינגל פלר. אוקיי, בנקודה הזאת הצבע הזה והזימות הזה יהיה פלר. או נשלח את זה ונוכל לראות טרנסקריפט. הנה הפלר מטופס, ראינו עוד פעם נעשה עוד פעם פלר. בואו נעשה מרק שזה דומה רק טוול. בוא נראה, הנה זה מבקש ID, טקסט, מיקום ועוד שתי ערכים לא חשובים. נתתי ID, טקסט ומיקום. נעשה פסר ורן סקריפט. הופה, שקיעה. מה קרה?
בוא נוריד את זה, אולי זה יחסר. Trigger action, marked all. This training. Okay, all event. Point an idea here. אוקיי, לא השתמשתי באידיאה הזה קודם, כזה זה לא עובד. וזהו בגדול על סקריפטים ב-DCS ועל לואה בגדול. בסרטון הבא אני אסביר יותר לעומק על מיסט ועל מוס.